שלום ילדים, מה שלומכם? נספר לכם על יציאת עם ישראל ממצרים. אז כולנו נעצום עיניים, לעצום. כולנו נדמיין כאילו אנחנו במצרים. מצרים בחוץ לארץ, לפתוח מצרים היה לנו כיף? לא. במצרים עבדנו קשה. אנחנו הרמנו דברים כבדים. פעם הרמת משהו כבד? כבד. שקו הגב. ואמרו לך, לך לשם, מיד תביא את זה. מיד תבנה, מיד תבשל. אני עייף, אתה לא עייף. אנחנו לעשות את זה, ולהם לא היה לו כוח לעשות את זה. זה היה עבודה קשה. ועם ישראל כבר התפלל. מתי ייגמר? מתי השעבוד הזה ייגמר? אנחנו לא יכולים יותר. ואז הקדוש ברוך הוא פנה למשה רבינו ואמר לו, משה הוא לא היה במצרים, הוא היה יהודי. הקדוש ברוך הוא ראה אותו, הוא נגלה אליו בסנה ואמר לו, תוציא את עם ישראל ממצרים. משה הסתכל, הוא ראה מה זה הסנה, שיח עץ עולה באש והוא לא נשרף. מה קורה פה? מה זה הדבר הזה? הקדוש ברוך הוא מסביר לו שהסנה הזה זה כמו עם ישראל, גם כשיש אזעקות, גם כשיש טילים, גם כשהוא משועבד במצרים או מול כל אומה אחרת, עם ישראל תמיד עומד. אף אחד לא יצליח לנצח אותנו בחיים לא. בחיים את עם ישראל אי אפשר לנצח. לך תוציא את עם ישראל הקדוש ברוך הוא אומר לו, משה, לך תגיד לפרעה, אתה מכיר אותו, תגיד לו שיוציא את עם ישראל ממצרים, תגיד לו שישלח את העם של הקדוש ברוך הוא ממצרים. משה בסוף הלך. הוא לא האמין, הוא לא רצה, בסוף הוא הלך. משה רבינו והקדוש ברוך הוא ראו שפרעה לא שולח את עם ישראל. אז הם אמרו לו, פרעה, אתה תקבל את 10 המכות. אתם יודעים מה זה 10 המכות? 10 המכות זה דם. לקח כוס מים, שתה, ורואה שזה דם. צפרדע, פתאום הוא רואה בשרבולים, תעשו ככה, תבדקו רגע בשרבול, אוי, יש פה צפרדע, פתאום הם אוכלים את הסנדוויץ', אוי, צפרדע, פתאום הם רואים במקלחת צפרדע, כל מקום צפרדע, חושך, תעשו ככה, אוי, אני לא רואה כלום. הוא קיבל את 10 המכות, אז בסוף פרעה הסכים לשחרר את עם ישראל ממצרים. סוף עם ישראל משועבד ממצרים. סוף אנחנו חופשיים, והם יוצאים למדבר, ופתאום פרעה מחליט, וואו, למה הוצאתי אותם? אני רוצה אותם פה עכשיו. הוא אסף את כל הצבא לרדוף אחריהם, ופרעה וכל חילו וכל החיילים שלו וכולם רודפים על הסוסים, קדימה אחרי עם ישראל, לתפוס אותם קדימה, ומגיעים לים סוף, ועם ישראל מתפלל, השם תעזור לנו, תציל אותנו, מה נעשה? וואו. ועם ישראל נכנס לתוך ים סוף, וים סוף פתאום נפתח. ים סוף נפתח לים מצד אחד, מצד שני, ויש יבשה באמצע, ועם ישראל חוצה את היבשה, והמים עולים מעלה, וכשהמצרים מגיעים, הם נכנסים אחריהם לתוך היבשה, וכשעם ישראל יוצא מהיבשה של הים, המים חוזרים ומטביעים את המצרים.
וככה עם ישראל ניצל, ובסוף, בסוף, עם ישראל מגיע לארץ ישראל.